הפסוקים האחרונים של הפרק, פסוקים 11 ו-12. בואו נקרא קודם את פסוק 11, ואז נראה מה אנחנו יכולים לראות קורה שם. פסוק 11. מעמל נפשו יראה יסבע, בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים, ועוונותם הוא יסבול. אז בעצם את הפסוק, אני חושב הכי טוב להבין אותו, זה בעצם לחלק אותו לשלושה חלקים. אז החלק הראשון שאומר מעמל נפשו יראה יסבע, אז בעצם אנחנו רואים כאן שהמשיח, שוב פעם מדובר על העתיד, כלומר כאילו המשיח מת, אבל עכשיו הוא גם יראה כאילו פרי ממה שהוא עשה, מעמל נפשו יראה, והוא גם יסבע מזה, זאת אומרת, זה יהיה מרצה בעיניו. אז זה גם כן אינדיקציה שהמשיח קם לתחייה, כי בן אדם מת לא יכול לסבוע או להיות מרוצה ממה שהוא עשה בחיים, כי הוא לא שם כדי לראות את זה. אז זה גם כן אינדיקציה מאוד חזקה שהמשיח, שכבר מתואר לנו שמת, כבר קם לתחייה. החלק השני שאומר בדעתו יצדיק צדיק עבדי לרבים, אנחנו רואים שיש קשר כאן בין העבד לבין הצדקה, זאת אומרת בין הצדקה שלנו לבין המשיח, כלומר יש פה קשר בין להיות מוצדקים לבין המשיח. בדיוק מה זה, אני מניח שזה נושא לפעם אחרת, אבל יש כאן קשר מאוד מאוד ברור בין להיות מוצדקים לבין המשיח ומה שהוא עשה. והחלק האחרון שאומר ועוונותם הוא יסבול, אז אנחנו רואים שיונתן, כפי שאמרת, על האשם ועל זה שמה שהמשיח עבר זה בעצם קורבן, המשיח בא כקורבן, כסלע טבח, שזה לא משהו חד פעמי, אלא זה משהו מתמשך. כי יש לנו כאן את המילים, הדברים האלה שמעידים על עתיד, שאומר ועוונותם הוא יסבול בעתיד. זה משהו שיתמשך גם הלאה, וזה לא משהו חד פעמי שיפסק רק עכשיו. מה קורה לנו בפסוק 12? אז זהו, באמת אנחנו רואים כאן, סטפן, מה אלוהים בעצם אומר למשיח, והוא מתחיל בפסוק 12, והוא אומר, ולכן אחלק לו ברבים ואת העצומים יחלק שלל. זה מדבר על השלטון של המשיח, אלוהים ייתן לו כבוד ברבים, נחלה ברבים, והוא ייתן לו את הכוח, את היכולת, עם השלטון החזק של המשיח, גם לחלק את השלל של הצבאות, של העצומים ביותר, של האומות הגדולות ביותר, של המלכים החזקים ביותר. ואנחנו זוכרים את מזמור ב' באמת, שהוא אומר, שאל ממני ואתנה גויים נחלתך, אחוזתך אפסי הארץ. זה גם מדבר על המשיח, זה השלטון שלו. ואז הוא נותן את הסיבה למה, למה אלוהים ייתן לו כזה שלטון, תחת אשר הארה למוות נפשו ואת פושעים נמנע. הוא מת, המשיח מת, בין פושעים, נמנע עם פושעים כמו פושע, למרות שהוא לא פושע, הוא תמים, והוא מעצמו, מהרצון האישי שלו, הארה למוות את נפשו, זאת אומרת, הוא שפך את נפשו למוות כקורבן. ואז הוא אומר, והוא חטא רבים נשא, ולפושעים יפגיע. אז יש לנו כאן באמת את העבר ואת העתיד, את מה שהוא עשה, הוא נשא במוות שלו את החטא שלנו, כמו החיה בבית המקדש שהייתה נושאת את החטא שלנו, מת בשביל זה, אבל ממשיך, כמו שאתה הזכרת, הוא יסבול את העוונות שלנו, הוא גם ימשיך להפגיע בעדנו, כדי שאנחנו לא נחטא. זאת אומרת, יש לנו כאן את הקימת חיים של המשיח, אבל הוא לא הולך לו לשמיים ושוכח מכולם, כי הוא עשה את שלו, אלא הוא ממשיך להיות מעורב בחיים שלנו בצורה מאוד מאוד ישירה, כדי להנחות אותנו בדרך של אלוהים.